רבי יוסף שאול נתנזון חי לפני כ-200 שנה באוקראינה, ואחד הספרים המפורסמים שלו הוא שו"ת שואל ומשיב. יום אחד הגיעה אליו אשתו, הרבנית, שהייתה סוחרת הריגים גדולה, וסיפרה לו איך רימו אותה במסחר וגנבו לה הרבה מאוד כסף. הרב כמובן הצטער איתה בצערה, אבל אחרי כמה דקות הרבנית רואה שהוא חוזר ללימוד. היא התפלאה ואמרה לו, מה זה? ככה אתה חוזר ללימוד, לא מצטער איתי בצער שלי יותר? הוא אמר לה, תראי, יש אנשים שלוקח להם הרבה זמן ללמוד, ואני ברוך השם, אבא שלך לקח אותי לחתן, כי הוא ידע שלי לוקח מה שלאחרים לוקח הרבה זמן, לי לוקח מעט זמן. גם כאן, באנשים לוקח להם הרבה מאוד זמן להתאושש מכל מיני צרות שנוחתות עליהם. ואני ברוך השם מתאושש מהר. אמר על זה הרב אברהם גניחובסקי, צריך לשים לב. הרב יכל לענות לה את מה שהוא באמת מן הסתם הרגיש, שכסף בא, כסף הולך, הכל משמיים, לא נורא. אבל הרב הבין שהמקום שלה הוא כרגע במקום אחר. שהיא נמצאת כרגע בהרגשה אחרת, ולכן הוא ענה לה את התשובה הזאת, שהיא תרגיש שהוא איתה ביחד. יעקב אבינו פונה אליו רחל אמנו ואומרת לו, תן לי בנים, ואם לא מתה אנוכי. והוא עונה לה, התחת אלוהים אנוכי, אשר מנע ממך פרי בטן. ואומרים על זה חז"ל, כך עונים את המעוקות. אתה צריך לענות בצורה כזאת של השתתפות בצער של השני. לא לבוא ולחנך כביכול את הבן אדם כרגע כשהוא בתוך הצער שלו. זה נכון בין הורים לילדים, בין בני זוג, בין שותפים, בין חברים. כשאדם נמצא בצרה הוא צריך את השותפות שלך. הוא צריך את החיבוק שלך, את ההקשבה, את האמונה שאתה מרגיש את מה שהוא מרגיש כרגע. אז בעזרת השם נשתדל כל אחד להשתפר בזה, וגם נפנה לקדוש ברוך הוא ונגיד לו, כרגע אנחנו צריכים את החיבוק שלך. אנחנו רוצים להיות באחדות גדולה ביחד עם החיבוק הגדול שלך, בעזרת השם.